נושא שהוא, כן. אחת הזמן אנחנו מחזירים אותו לכותרות, כי הוא חשוב מאוד, הוא גורלו של מוישי קליינרמן, ששנה וחצי. בוקר אחד פשוט יצא, הסתובב ליד קבר הרשב"י, ומאז נעלמו עקבותיו, באין שום סימן, ומשפחתו הוא בצדק אומללה ומוטרדת ומודאגת מאוד. ביקשנו מאמו גיטי, להצטרף אלינו ולספר לנו מה התחדש בנושא, ואם יש איזשהו זנב חוט לנסות ולהבין מה עלה בגורל הילד היקר הזה. אז קודם כל בוקר טוב לכולם. לצערי, אנחנו נשארנו באותו המשבצת מהיום הראשון. אין לנו שום קצה חוט, אנחנו לא באמת יודעים מה עלה בגורלו של מוישי. אבל הסיפור הזה כן גרם לי התרגשות מאוד גדולה מהפן הזה שפתאום הכרתי את עם ישראל בתפארתו. ודווקא היום שאנחנו נמצאים בעת מלחמה, ומלחמה לא פשוטה, שזה המקום וזה הזמן באמת להרגיש את עם ישראל, באמת את כל, כמו שאמרתם, את כל המילואימניקים וכל החיילים וכל המגדים וכל וכל, כן. וכל. אני לא רוצה לשכוח פה אף אחד. ברור. אבל אני אומרת, אני מרגישה פה באמת חלק מעם ישראל, אני מרגישה את האימהות. גיטי. שלא יודעים מה עלה בגורל של הילדים שלהם. זהו, גיטי. זהו, כי אנחנו בנקודת מצב שבה, כן. לצערנו, הצטרפו עוד משפחות למעגל, נכון, הזה, למעגל הזה של חוסר הוודאות. אבל לפני כמה חודשים הייתה תחושה שיש איזו פריצת דרך בחקירה, נכון? לפחות כך פורסם בתקשורת. נכון. מה היה שם ולמה זה דאח כלא היה? כי הרי כל החקירה כאן זה לא דברים ודאים, זה ניסוי וטעייה. ניסינו לבדוק כל מיני דברים, ואז חשבנו שוואו, הגענו לפתרון, אבל למעשה זה בועה שהתנפצה. לא קרה, כאילו, לא היה תוצאה, לא היה פתרון. כן, אז טוב. אז בואי נחזור שוב פעם גם לסיפור של החטופים, ואת בימים אלה, מתוך הניסיון הכואב שלך, מנסה לחזק את המשפחות שבעצם מתמודדות עם אותו דבר שאת מתמודדת איתו במשך כשנה וחצי. תספרי לנו על זה. כן. אז אני אומרת שאני מהמקום הזה, שאני יודעת שאומנם זה ניסיון קשה מנסור, אומרים שהספק זה הדבר הכי גרוע שיכול להיות, אבל יחד עם זאת, החיים ממשיכים, והחיים הם חזקים מהכל. ואני אומרת בכל לשון של בקשה, להמשיך לחיות, להמשיך את החיים כמה שניתן, לא לעמוד באותו מקום. אני תמיד אומרת, נחל שזורם, זה מדהים, זה חיות, זה יפה. אבל מים שעומדים מסריחים, אסור לעצור. להמשיך בכל הכוח, לנסות לחיות, לנסות ליהנות מהחיים היפים שיש, למרות הקושי, למרות החושך, למרות המצוקה, וזה קשה. וזה נכון לתת את המקום לרגשות האלה, כי אנחנו בני אדם ואנחנו אנושיים, אבל יחד עם זאת, להתרומם, להבין שהבורא עולם, הקדוש ברוך הוא, איתנו כל הזמן. הוא לא עוזב אותנו אף פעם, כי לא איתו ששם עמו ונחלתו לא יעזוב. וברגע שאתה לא לבד, ברגע שאנחנו עם בורא עולם שהוא כל יכול והוא מלך העולם, והכל בשליטתו, וראינו את זה כל כך הרבה עכשיו במלחמה, שעם כל הקושי והצער והזוועה שהייתה, היה כל כך הרבה ניסים. מי שהיה צריך להינצל ניצל בדרך לא דרך. וברגע שאנחנו יודעים שיש לנו מישהו שמנהל פה את העולם, את המסע המופלא הזה, את התוכנית האלוקית הזאת, אז זה מרגיע. אז זה נותן איזשהו אפשרות להרפות ולהמשיך הלאה ולהסתכל על החצי הכוס המלאה שיש לנו, ולא להפסיד את כל ה... כן. מובן. קשה. גיטי, אנחנו קודם כל מצדיעים לך על באמת, על תעצומות הנפש ועל הרוח, ועל זה שאת מוצאת אפילו בתוך הסיפור הלא פשוט שלך והמאוד מאוד עצוב שלך, מקום גם לדאגה לאחרים ולנסות לחזק ולחבק ולעודד, וזה מעורר השראה והתרגשות. אנחנו נמשיך לעקוב אחרי הסיפור שלך, ונקווה מאוד שמוישי
יימצא וישוב הביתה, ושיהיה לסיפור הזה סוף טוב. אמן. ובאמת, אנחנו נושאים אמן, תפילה, אמן. כי הילד הזה נכנס ללב של כולנו, באמת, רואים את העיניים שלו, ואי אפשר שלא... באמת, אתה פשוט... אני מאוד מאוד מקווה שיהיה סוף לסיפור הזה, שנבין, נגיד, וואלה, אז זה מה שקרה, והנה מוישה חזר הביתה. אני מאוד מקווה. בעזרת השם. תודה, אמן, תודה. אמן. תודה, גיטי. כן.